still sitting with you. It's a miracle that I'm here. It's a miracle because I've survived October 7th, and I survived this bombing, and I survived also the rescue. אלון, אנחנו יוצאים עכשיו מיון אליכם. שאתה אוהב יותר מזה. קיוויתי כל כך שתישארי איתנו. בבקשה, שימו לי עליה. תדאגו לשם למעלה. ליאורה, אמא לביאה. בנובמבר 23 התקשר אליי דוקטור בוקשטיין. עד שנועה חוזרת. לפני חודשיים שעוד יכולת לדבר בבית, וזה מה שהחזיק אותה. מפגש שזה לא יתואר. ליאורה. ועל מה דיברה קירותיה והמליך מלכותיה ויצמח פה קנה ויקרא משיחי. וחי יכול וביום יכול וחיית לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב עמו אמן. תן אדוני יברך את עמו בשלום. תהי נשמתה. נותר לכולנו לייחל ולהתפלל שכל החטופות אגביה במללל אומר יסתכל בשלושה דברים ונתן על ידי הברת מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מעתה תיתן דין וחשבון מאין באת מתבס וכה לאן אתה הולך למקום העפרים. בבקשה. יותר ב-1,000 שקל, 1,500 שקל.